בנייה לשימור או פרויקט בנייה חדש, בסופו של דבר כל דייר זכאי לחנייה. אם אתם מתכננים חניון ונתקלים במספר מקומות חנייה שקשה לכם לספק על פי התקן או על פי מספר הדיירים בנכס, באינטרפז יש פתרון שמותאם בדיוק לצורכיכם הייחודיים, מערכת חנייה אוטומטית. הרשו לנו להציג בפניכם לדוגמה פרויקט שבוצע ברחוב הנביאים בירושלים. זהו בניין יוקרתי המשלב אלמנטים לשימור, והיזם החליט לשדרג את איכות החנייה המוצעת לדיירי הפרויקט. במקום לטרטר את הדיירים במרתפי חנייה תת-קרקעיים, בחר היזם במערכת חנייה אוטומטית מלאה של אינטרפז. המערכת האוטומטית מאפשרת לחונה לצאת בנוחות מקסימלית מרכבו על גבי פלטת שינוע ייחודית בכניסה לבניין, ולקבל את רכבו בחזרה עם הפנים ליציאה עם שובו אליו. פשוט חניית ולה ליד הבית. המערכת האוטומטית מבוססת על מעלית אנכית בשילוב שלושה שאטלים, הכוללים צלחת סיבובית בכל קומת חנייה. המערכת מזהה ומאפיינת את הרכב לפי מידותיו ומכנה אותו ללא מגע יד אדם במיקום האופטימלי עבורו. תוכנית הקמת החניון המקורית של היזם כללה 18 מקומות חנייה בלבד עם מעלית רכב יחידה, לאחר תכנון הנדסי מחדש של החניון בשיתוף אינטרפז, כולל הפרויקט בפועל 48 מקומות חנייה על גבי שלושה מפלסי חנייה נפרדים. מדובר בתוספת של יותר מ-160% מקומות חנייה באותו נפח חניון. כמה זמן לוקח לזמן את הרכב ליציאה במערכת החנייה האוטומטית של אינטרפז מדור 5 פלוס? בין 60 ל-120 שניות בהתאם למיקום הרכב. שיפור דרמטי, אפילו לעומת זמן היציאה מחניון קונבנציונלי. וזאת, בניגוד מוחלט למערכות חנייה אוטומטיות מדור 3 הקיימות בשוק, בהן הזימון של הרכב עשוי לארוך בין 4 ל-7 דקות תמימות. חלק מהגמישות הטכנולוגית של חברת אינטרפז, אנחנו מתאימים את המערכת לפרויקט הספציפי עוד בשלבי התכנון. המערכת הזו הינה דוגמה אחת למיני תצורות רבות של פתרונות חנייה אוטומטיים המבוצעים על ידי החברה. מערכות החנייה האוטומטיות של אינטרפז טכנולוגיות מיוצרות בטכנולוגיה גרמנית חסרת פשרות, מותקנות ומטופלות בסטנדרטים הגבוהים ביותר, ולמעשה מגדירות מחדש את המושג פתרונות חנייה.